coming again to get you there, man. Disco Violet. Ain't me cryot. A cool katov limala. רק המוזיקה מהחדר שלי נותנת לה את שמחת החיים ואת הרצון באמת להמשיך לחיות. אל תשכח להודות לאלוהים. הוא העניק לך את מתנת המוזיקה. יש לך עוד כמה יצירות לכתוב. למה זנחת אותי? איזה משמעות יש לחיי ללא המוזיקה שלי? איך אוכל לשמוע את מה שעוד לא כתבתי? מטרונום. No. הללו בטוב ומחול, הללו במינים ועוגב, הללו בצלצלי שמע, הללו בצלצלי תרועה, כל הנשמה תהלל אליה. הללויה.